ישיבת זמרת הארץ זו ישיבה ייחודית שאין לה תחליף, ישיבה שחבר'ה מהציבור הדתי-לאומי יכולים להרגיש שם בבית ולקבל את הדעת של רבנו ולחיות את ברסלב ב-100%. הנני מקשה נפשי רוחי ונשמוסי. זמרת הארץ זו ישיבה שלומדים בתורה כמו שצריך בגדלות, שמצמיחה תמיד חכמים גדולים בתורה, אוהבים תורה, לומדים תורה, שמחים בתורה, וביחד עם האווירה החסידית של ברסלב והקישור לרבנו. לפני שהייתה את הישיבה הזאת, לא היה לי מקום בעולם. כאילו, אוקיי, אני התקרבתי לרבנו, אז מה היו האופציות שלי? לאיפה ללכת? יש ישיבות חרדיות, ישיבות לבעלי תשובה, זה לא אני, זה לא אני. ברגע שראינו מהשטח שיש צורך להקים ישיבה שהיא לחבר'ה האלה, לחבר'ה מהציבור הדתי-לאומי, בישיבה בדעת של רבנו, הבנו שאין שום ברירה ואנחנו חייבים לפתוח ישיבה בשבילם. בזכות הישיבה אני התקרבתי להשם יתברך, באמת, עליתי המון המון בקדושה, בתמימות, בשמחה, ביראת שמיים, ואני מרגיש שהישיבה ככה הייתה המכה בפתי של ההתקרבות שלי לרבנו. האווירה בישיבה מדהימה, יש כאן בית חם, אמיתי. חבר'ה ממש מתוקים, חמודים, שבראש שלך אתה יכול ללמוד איתם ביחד מה שאתה אוהב, להתחבר איתם על זה. ולחיות את אותה אווירה של שמחה וחיות, פשוט ותמימות. התרשמתי שהצוות שם הוא מסור לתלמידים מאוד, ודבר שני גם כן, יודע לבנות את תלמידים בקומה של סדר של דרך ארץ, תורה ועל גביה את החסידות ברסלב. אני חושב שאין עוד מקום כמו זמרת הארץ שמחבר בין כל כך הרבה קהלים וכל כך הרבה עולמות, בכזה הרמוניה, באחדות נפלאה, תוך בריחה ממחלוקת. ופשוט עם אור על הפנים, עם חיות, עם שמחה על הפנים. הגענו למסקנה שאנחנו רוצים להחזיר את הישיבה למקומות שבהם הבחורים גדלים, שבהם הבתים שלהם נמצאים. אז מתוך תחושת אחריות החלטנו שאנחנו עוברים לקריית ארבע עם כל המשמעות של זה, כי אנחנו מאמינים ששם יוכלו לקבל את המענה המתאים לכל הצרכים שלהם. האברכים, משפחות יוכלו לגדול. עוד ועוד בחורים רוצים להגיע, מבקשים להגיע, רוצים ללמוד איתנו, והמעבר לקריית ארבע יאפשר לנו לקלוט עוד הרבה בחורים, לגדול. שאיפה שלנו שבקריית ארבע יהיה חדרים גדולים, מרווחים, בחורים יוכלו לישון כמו שצריך, יהיה להם חדר כביסה נורמלי. בעזרת השם, אנחנו נבנה שם בית מדרש גדול, מפואר, יש סביבה טובה, סביבה מטופחת. אנחנו רוצים לתת את התנאים הטובים ביותר, כדי שבחור יוכל להצליח בגשמיות וברוחניות. מי שמוביל את הפרויקט של ישיבת זמרת הארץ זה רבי נחמן בעצמו. זה פרויקט שלו, שאנחנו רק שליחים שלו. וכל תרומה וכל שקל שנכנס לכאן זה צדקה לצדיק, זה צדקה לרבנו. והוא אמר שמי שנותן לו מקבל כפל כפליים. כמו בכל מצווה, כשעושים אותה בצורה הכי מהודרת, האפקט שלה הוא הכי חזק, כך גם במצוות צדקה. לתרום לזמרת הארץ זה מאוד מאוד מהודר, ממילא האפקט שלו יהיה מאוד מאוד גדול. כדי להגשים את החזון ואת החלום של הישיבה, אנחנו חייבים להעביר את הישיבה לכאן, קריית ארבע חברון. המעבר לא קל, אבל עם העזרה שלכם והשותפות שלכם, אנחנו נצליח. עזרו לנו להגיע ליעד.